על משה בתיבה. דומה משק, דומה. דומה משק, התיבה קטנה, על היאור עבר, ובתיבה משה הקטן, ילד יפה זר, ובתיבה משה הקטן, ילד יפה זר. אם אני רוצה שמיכה למשה, מה? קר לו. סליחה, תכף נביא לו. קטן. איפה נביא לו סמיכה קטנה? רק קטן לחשי אותו. אוקיי, תכף נחפש. אם אין, אז נקנה במשהו אחר. אמא, יש לך מימה? מה? לכם יש שמיכה למשה? תכף נחפש לו סמיכה. אמא, אני צריכה שמיכה צהובה. ואם היא תהיה אדומה? למשה, שאני יכולה לחשי אותו.